طيبات. ما قدرنا نتاخر في المجتمع. נוצות. איך הוא היית בעבד? מה, הוא לבד? לבד? חברים שתו חפה. הם שתו חפה, נכון לרז? יאללה, תלכו, תלכו. אבל זה משהו אחר, it's a goose. They are geese. שם זה duck. הנה גם עוד אחד גדול שם. תראה, הוא בא, תראה איזה גדול. הוא בחור, אלה בנות. זה בחור. This is a guy. These are all his girls. תראה, מבין פה. Yes.
تخف بقى Sampai